היי, שלום. כבר הרבה אנשים ביקשו מאיתנו לעשות גם מיניון סגול, מיניון עצבני, אז החלטנו שגם נעשה סרטון, והסרטון אני אלמד איך לעשות אותו. למיניון עצבני אנחנו נזדקק יותר בלונים. אני אשתמש בבלון 660 לינקולן, גם בלון 360 סגול, בלון 260 שחור ושתי בלונים, הסל שלו 160 וגם שתי לבנים 5 אינץ' עם הדפסה של עין. ובעצם אפשר להשתמש במקום בלון 660 בבלון 12 אינץ' לינקולן, כי יש פה צ'ופצ'יק ולצ'ופצ'יק אנחנו נקשור את השיער שלו. למיניון עצבני יש יותר שיער. ועכשיו אני החלטתי שאני אשתמש בבלון 660 לינקולן, כי אני חותך אותו לשתיים ואפשר לעשות ככה שתי מיניונים מאותו בלון. אז נתחיל. אותו אני חותך לשתיים ומשתמש רק בחלק אחד. החלק השני אני אשמור למיניון הבא. ועכשיו אני מנפח אותו. זהו, כבר מנופח, קושר. ועכשיו אני אעמיד את הראש שלו על הבסיס. ובבסיס אנחנו משתמשים כאילו אותה טכניקה כמו מיניון רגיל, מיניון צהוב. מנפחים את זה. עושה 3 טיפולים. הנה טיפול אחד. אני מכניס פה צ'ופצ'יק, שזה לא אינטנצ'ר לי. עוד טיפול אחד ועוד טיפול. זהו. זה הבסיס, זה המכנס שלו, זה הרגליים. ופה אני קושר את הראש שלו. סגור. הנה, קשרתי. השלב הבא שאני עושה, אני עושה את לוקח בלונים 160, מנפח את זה עד הסוף. נפחתי אחד, נפח גם שני, שנייה, לאט לאט, בלי לחץ, לא ממהר לשום מקום. אפשר גם להשתמש במשאבה קטנה שבמיוחד ל-160, ואני משתמש במשאבה רגילה, אוניברסלית לכל צורה. בעצם אם גם תרצו אני יכול להראות את המשאבה ל-160. הנה כאן קטנה, יותר קל לנפח כי הבלון נכנס מהר, לא כמו פה כי יש פה חור קטן, ומנפח גם עד הסוף. ועכשיו את הבלונים האלה אני קושר לצ'ופצ'יק של הבלון לינקולן שלנו. דרך אגב, כל הסרטונים שעשינו לפני, אנחנו עדיין משתמשים בבלונים חברה סמפרטקס, וגם נמשיך להשתמש בבלונים האלה. זה השיער, סתם כמה קשקושים, ככה עיגולים, לא משנה איך אתם עושים את זה. העיקר שנגיע לתוצאה כזאת. עשיתי איזה צ'יק צ'ק, אבל אפשר להבין, אני פשוט קשרתי וקיפלתי כמה פעמים. עכשיו אני עובר לבלון שחור 260, לוקח אותו, נפח כמעט עד הסוף. אפילו אין צורך לנפח עד הסוף כי זה בלון לא 12 אינץ', לא גדול, קטנצ'יק. וכמו לפני, משקפיים של המיניון, אני עושה בבל, עושה ממנו פינץ', נקניק קטן, עוד בבל, עכשיו עוד נקניק, חוזר. קיבלתי צורה כזאת, עכשיו אני שם את זה פה, תמיד, עושה סיבוב, חוזר ונשאר פה. חלק השחור אני כבר לא צריך, אני משחרר אותו, אני יכול לגזור גם עם האצבע או עם החותך, לא יודע אם אתם רואים חותך, התגזרתי. אם אין אותו, אפשר גם להשתמש במספריים, אבל יותר נוח עם החותך. הנה, זה מה שיצא לי. עכשיו רק נשאר להכניס עיניים. לעיניים אני השתמשתי כאילו באותו בלון 5 אינץ', רק הדפסה אחרת, כי זה מיניון עצבני, זה לא עין רגיל. עכשיו אני קושר פה, אני פשוט מכניס בלון לבן, אני אגיד שתי נקניקיות, וקושר כאן. עכשיו פעם שנייה, מכניס,
וקושר. הנה זה בסוף מה שקיבלתי. רק נשאר לצייר פרס. זה לא פה חמוד כמו היה לפני, למיניון רגיל. עם השיניים. ככה. ככה הוא נראה עצבני וגם אופנתי. כמו מיניון צהוב. אבל פחות אנשים מכירים אותו. הנה, תסתכלו, זה מה שיצא בסוף. כמו שאמרתי לפני, גם אפשר להשתמש בבלון עגול 12 אינץ'. השתמשתי ב-660 לינקולן. הנה בבקשה מה שקיבלתי. ביי ביי.